מה קורה? כאן בנימין דרגון בויס, ובעקבות ההצלחה של הסרטון הקודם של פוקימון, אז אני החלטתי לעשות עוד סרטון של פוקימון גו. והיום נדבר על 5 הדברים הכי מעצבנים בפוקימון גו. אז בלי דיבורים מיותרים, בואו נתחיל! מספר 5, טלפון רוטט. מי לא מכיר זה שאתה משחק בפוקימון גו ואז אתה מרגיש שטלפון שלך רוטט ואתה חושב שזה פוקימון וכולך מלא ציפיות ואז מתברר שזה הודעה או SMS ואז אתה חושב לעצמך מתאים לי, החיים האלה לא טובים לי. מספר 4, אנשים שלוקחים את הקבוצות ברצינות. תראו, אני נתקל בזה הרבה, אנשים שלוקחים את הקבוצות בפוקימון בקיצוניות ומקללים אנשים אחרים שהם לא בקבוצה שלהם. חבר'ה, עם כל הכבוד למשחק, זה רק משחק, אז בואו ניקח את זה בכיף. בדרך כלל מי שלא בקבוצה אדומה שישרף פרמנט בהלוואי שיצא לו PG בביצה של 10. מספר 3, אנשים שלא משחקים בפוקימון גו. הכי מעצבן אותי זה אנשים שבאים אליי ואומרים לי מה אתה משחק בפוקימון, אתה ילד? או שאומרים לי יא מכור, או שאומרים לי שאני משועמם. קודם כל, מה אכפת לכם מה אני עושה בזוניה חופשי? דבר שני, אני בוחר לשחק בפוקימון גו. בדרך כלל מי שאומר את זה מכור לו דברים כמו וואטסאפ או פייסבוק או אינסטגרם, אז כל אחד וההתמכרויות שלו, אבל לפחות אני יוצא מהבית ונפגש עם חברים. מספר 2, באג הלחימה במכון. מכירים את זה שאתם נלחמים במכון ואתם נלחמים עם הפוקימונים הכי חזקים שלכם ואז אתם כמעט מבססים את הפוקימון האוויר אבל משום מה יש לו מעט חיים אבל הוא לא מת אלא נשאר בחיים וממשיך להילחם בכם? זה אחד הדברים הכי מעצבנים בפוקימון גו. הבאג הזה הרס לי כבר מלא קרבות במכון ולמרות כל העדכונים החדשים של המשחק זה עדיין ממשיך לקרות ושזה קורה לי אני עדיין חושב מתאים לי, החיים האלה לא טובים לי. מספר 1, אפשרות הלחימה במכון ואפשרות החלפת הפוקימונים עם אנשים. תראו, למרות כל העדכונים החדשים עדיין אי אפשר להחליף פוקימונים עם אנשים וזה קצת תוקע את המשחק כי נגיד לבן אדם שלא גר ליד מקור מים כמו ים או אגם אין הרבה סיכוי להשיג פוקימוני מים וגם אין סיכוי להשיג פוקימונים שלא נמצאים בארץ אלא בחו"ל כמו מיסטר מיין וכולי אבל שהוסיפו את האפשרות ההחלפה זה יפתח את המשחק לרמה חדשה וישפר בכמה רמות המשחק וזה גם יכיר בין שחקנים. ועוד דבר שמעצבן הוא אופן הלחימה במכון. האופן שבו הם נלחמים במכון הוא מעפן. עם כל הכבוד למשחק, ללחוץ על המסך מיליון פעם זה לא באמת לחימה. צריך להוסיף עוד אלמנטים של לחימה כמו מהלכים, תנועות מהירות ואזורי קרב חדשים. וזה גם יעלה את המשחק לרמה חדשה ומדהימה. טוב, לסיכום, עם כל התמונות והצבים, פוקימון גו עדיין אחד המשחקים הכי טובים והכי מעניינים שיוצרו. אני מקווה ששלחו את המשחק כי עדיין צריך כמה תיקונים ששלחו את המשחק. זהו, אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק ותנו תגובה ותעקבו אחרי הערוץ שלנו. אני הייתי בנימין ונתראה בסרטון הבא שלנו, יאללה ביי.